נסתכל על דוגמה. מיקום של גוף נתון על ידי T X כובע ועוד שתי T בריבוע Y כובע. ננסה להבין. בזמן T שווה ל-0, הגוף ב-0,0, כלומר נמצא בראשית הצירים שלנו. לאחר שנייה הוא נמצא ב-1, 2. אם נסתכל על ציר ה-X, הגוף נמצא ב-0, 1, 2, 3, 4, כלומר קיבלנו בציר ה-X מהירות קבועה. דלתא X בכל שנייה ושנייה היא 1. כלומר, נצפה לתאוצה 0 ומהירות 1 מטר לשנייה. לעומת זאת, בציר Y, בגלל השתי T בריבוע, אנחנו מקבלים שהמרחקים שהוא עובר בכל שנייה ושנייה הולכים וגדלים. כלומר, נצפה לתאוצה שהיא תאוצה חיובית. נגזור את R, R של T, ונקבל את V של T ואת A של T. אז V של T שווה לנגזרת של החלק ה-x לפי t, נגזרת של t זה בעצם 1, קיבלנו x כובע, ושתי t בריבוע זה 4t, ועוד 4t הוא y כובע. נשים לב, קיבלנו כמו שציפינו מהירות קבועה בציר x, שהגודל שלה הוא 1, ובציר y קיבלנו מהירות שהיא מהירות משתנה, בזמן t שווה ל-0 המהירות 0, אחר שנייה המהירות 4 ו-8 והלאה והלאה. מיד נוכל לדעת שהתאוצה כאן בעצם שווה ל-4. אם נגזור את המהירות, נקבל את התאוצה. A של T שווה ל-0 בכיוון ציר X, היות בכיוון ציר X יש לנו 1 ונגזרת של קבוע זה 0, ובכיוון ציר Y קיבלנו בסך הכל 4. סך הכל 4, Y כובע. נרצה להסתכל על זמן ספציפי. נסרטט מערכת צירים. על גבי מערכת הצירים נגדיר את הכיוון החיובי, ימינה ולמעלה, ונסתכל על T שווה 1. ב-T שווה 1 הגוף נמצא ב-1x כובע, ו-2 y כובע. כלומר, הגוף נמצא בסך הכל בנקודה הזו. אם נרצה לדעת מה המהירות שלו, נציב T שווה 1 בביטוי למהירות. אז V ב-T שווה 1, שווה ל-X כובע, לא תלוי בזמן, ועוד 4 Y כובע. כלומר, קיבלנו מהירות בציר X שהגודל שלה הוא 1, ומהירות בציר Y שהגודל שלה הוא 4. הוקטור של המהירות יצביע אם כך בכיוון הזה. ימינה ולמעלה חזק. הגודל של המהירות ב-T שווה 1, כלומר, V ב-T שווה 1 גודל, יהיה שווה לרכיב ה-x בריבוע ועוד הרכיב ה-y בריבוע שורש. 1 בריבוע ועוד 4 בריבוע שורש. כלומר, גודל המהירות ב-t שווה 1 יהיה בסך הכל שווה לשורש של 17. זה הזמן t שווה 1, והגודל של המהירות הוא שורש 17. לפעמים נרצה להתעניין בצורה של המסלול של הגוף. לא תמיד נוכל למצוא ביטוי שנוכל להבין אותו, לסרטט אותו אם נרצה למצוא מסלול, אבל מסלול זה אומר לסרטט את y כפונקציה של x. כאן יש לנו את x כפונקציה של t, את y כפונקציה של t. במקרה שלנו x כפונקציה של t הוא בעצם t, y כפונקציה של t הוא שתי t בריבוע, ולסרטט מסלול זה אומר לסרטט את y כפונקציה של x, כלומר להעלים את ה-t. אז אם נשים לב במקרה שלנו, x שווה ל-t. בתוך y, כל מקום שכתוב t, נוכל לכתוב x, כלומר בודדנו את t. אם כך, y שווה לשתי x בריבוע, והמסלול יהיה בצורה הזו. נשים לב שווקטור המהירות בעצם מצביע על כיוון התנועה של הגוף. אם בכל רגע ורגע נסרטט וקטורי מהירות, הם יראו כך. ובכל נקודה ונקודה, המהירות כמובן משיקה למסלול.